תראה, הוא ממזר. לא, אתה רחוק מדי. למזרון אחד מתכוננים, אולי מבטא נגד יואבי גודה. בואו יאתי. תתעורר שמה בוריס. תתעורר שמה. עולים למזרון 2, נוכל גם פה נגד אלף וקולדו. קדימה, העמידה שולטת שלך. בוס, קדימה, תתחיל לזוז איתו, תוביל אותו לתרגיל שלך. תסיים עם זה עם תרגיל. עוד, שוק עליך, עוד. שום שחרר אתה נכנס. חבק את הראש, חבק את הראש, יד ימין. קדימה, עוד בוריס, אחורה. מזמין. על הבטן בוריס. מתכוננים למזרון 2, אלף מקרסלוב נגד אולד פרנקל. כנס, גם שמאל. הלאה. פוס. בוריס. אתה עובד איך שהוא רוצה. קח אותו לאיך שאתה רוצה, קדימה. אתה עושה תרגילים, בוריס. קדימה בוריס, אתה נכנס. תיזור. אתה רוצה לנצח? קדימה. פוס. לא! אנא. יפה, טוב. למה זה הטוב כניסה? זה בלי הכניסה. בוריס, עליו. בלי כניסה כניסה. למה נכנסת? אתה גם עכשיו מתנה. בוריס, תעבוד חכם. אתה לבזבז עוד 10 שניות לפחות. הלאה, אחורה בוריס, אחורה. עליו. סתובב בוריס על הבטן. מתי. משהו גרוע. בוריס, יש לך 4 שניות. תרגיל אחד עד הסוף, בוריס. תרגיל אחד עד הסוף. קראת עליו כבר. איך אתה עושה את זה? בוא לפה. ליאור. בוריס, בוא אליי. למזרון אחד עולים, אולי מבטא נגד יואבי גודה.